איזה... רגע, רגע, אני רק מראה... לא, לא ככה. לא, כי יש... יש לי מחשבות רעות, ויש לי מחשבות שבעיניי הן רעות. זו עוצמה אחרת. זאת אומרת, יש לי מחשבות רעות, כאילו החלטת שהן רעות. זהו, המחשבות האלה הן רעות, נקודה. אין מה לדבר, אין מה להפוך, אין מה לשם. זאת אומרת, יש מחשבות שלי, בפירוש שלי, כרגע הן מתפרשות כרעות. אז יש על מה לדבר. עכשיו, רגע, אבל תשימו לב, שיהיה מה שני משפטים בהכללה. אחד, עלי יש מחשבות, הכלילה את כול, דיברה בשם כולם, ולכאורה, ואני תיקנתי אותה שם, ולכאורה, איזה נזק היא גרמה, מה זה משנה שהיא הכלילה? אבל אם היא הייתה מפוקסת, אז בשנייה אחרי זה, כשהמוח שלך חושב שהן רעות, הוא גם היה זוכר שלך הן רעות. ותשימו לב לעוד דבר, שכשהיא אמרה, יש מחשבות, היא מהר מאוד עלתה, על הטעות בתיקון, אבל כשאמרתי לה אחר כך על המילה שליליות, היא לא הבינה, רגע, כן, הן שליליות, הן שליליות, כאילו, מה אתה רוצה? כאילו, היה יותר קשה לראות שזה רק סובייקטיביה שליליות. למה? אבל אם הייתי ערנית ממקודם, רגע, לי יש הרבה מחשבות, דברי על עצמך, לי, אל תכלילי, יש, לא, לא. למה, כי ברגע שאני מכלילה, אז הקושי לשנות, החיוב, זה שאני מחייבת, זה קשה, או לפעמים אפילו בלתי אפשרי, זה גם מחויב לשנות. שאני מכלילה, שאני אומרת, אוקיי. אבל יש לי עוד שאלה. לא, אז תתחילי מההתחלה. לא, בנושא הזה. את השאלה הקודמת מההתחלה. האם אני יכולה לשלוט במחשבות שכרגע לי הן שליליות? יפה, או, עכשיו מצאנו כמה פתרונות. אני לא מדברת ככה, אבל... אבל ככה צריכה לחשוב. כי פה יש שתי פתרונות. פתרון אחד זה לשלוט בהן, שלא לחשוב אותם. פתרון שני זה לשלוט בפירוש המפרשת אותם. אוקיי, כאילו בהגדרה. את הבנת את הכוונה? כן. אם את אומרת הן שליליות, יש לך רק פתרון אחד, או להיפטר מהם או לסבול מהם. בעצם... אם את אומרת לי הן שליליות, אז אולי יש אופציה לשנות את התפיסה. לא, אבל בעצם מה שאתה אומר, מה שאני מבינה ממך, שאם אני משנה את ההגדרה, אז הן כבר לא שליליות. הן לא שליליות? בשבילי. נכון. תמיד תזכרי שהכל מדובר עלייך. אבל אפשר לעצור את הרצף של המחשבות? אפשר ל... למה את רוצה לעצור את הרצף של המחשבות? אמרנו שאופרי לך המחשבות השליליות. לא רק, לא בהכרח. יש הרבה מחשבות שהן פשוט מפריעות. את רוצה לעצור את כל המחשבות? מה את רוצה? זה אפשרי? אפשר... זו השאלה שלי. האם זה אפשרי? כן. בלי לבדוק מה שאלת זה אפשרי. כשאני קיימת? כשאני כאן? כשאת כאן, כן. כשאת יודעת שאת כאן, לא. צריך להישאר כאן, אבל לא תדעי שאת כאן. כדי לעצור את כל המחשבות, צריך לעצור גם את המחשבה של אני יודעת שאני פה ולא שם. גם זאת מחשבה. להגיד, אני פה זה מחשבה. אמת או לא אמת? להגיד, אני יודעת שאני פה, יודעת איך קוראים לי, זה גם מחשבה, לא? כן. אלא תגדירי מחשבות מסוימות, ואז את יכולה לעצור אותן, באופן יחסי גם כן. מה את אומרת? זאת הייתה בשורה טובה או רעה? זו בשורה טובה. אוקיי. זו בשורה טובה. זו בשורה טובה? זו בשורה טובה? זו בשורה טובה. לא, לא, לא. זו בשורה טובה? תדייקי. יפה. בשבילי זו בשורה טובה, כי ברגע שאני הופכת את הדברים להיות שלי, אז לי יש את היכולת, זה לא מוחלט, יש לי את היכולת גם לשנות, וזה כרגע זה זמני. טוב, כן, על זה? כן. הוא רוצה להגיד קודם משהו, אתה רוצה להגיד משהו, לא? אני לא יודע אם זה קשור כאן. לא קשור, הלאה, זה קשור, אבל בדרך עקיפה. למה כל הזמן צץ המחשבה, אפילו אני שומע אותך, פתאום צץ המחשבה, מה עם זה, מה עם ההוא, מה עם ה... כאילו שאני בכלל לא פה. למה בזמן שאתה עושה משהו, אני כאילו, אתה צריך להיות לחשוב על מה שאתה עושה. מי זה אתה? אני. אז איך הגעת אליי? אני שומע אותך. למה דיברת עליהם ואתה מדבר על עצמך? אני שומע אותך עכשיו. למה צץ המחשבה שלא קשורה? למה אתה... ומי אמר שיש... ולשמוע אותי, זה מחשבה כן קשורה? אולי מלכתחיל היית צריך לחשוב על הנושא השני, ואז פתאום צץ עליך מחשבה לא קשורה להקשיב לי. מי מחליט מה קשור ומה לא קשור? אני... אתה הבנת מה אמרתי? לא. אתה אומר, אתה נגיד עושה פעולה, פתאום צץ עליך מחשבה על נושא שלא קשור. אני מחליט, אולי אתה צריך לחשוב על הנושא הזה,
למחשבה שיש לך עכשיו היא לא קשורה. כאילו מי מחליט מה אתה צריך לחשוב? לא, כי... מה אכפת לך שהמחשבה שלך עוברת? לא, אבל הרצון שלי הוא להתרכז במשהו אחד עכשיו. אנחנו נאכיל אותך אחר כך מרורים, לא דברים אחרים. חסר. תיזהר. פסח הגיע קודם. הלאה. הרצון שלי הוא להתרכז בנושא מסוים. זאת אומרת שאין לי... יפה, אז מה התשובה? אם זה הרצון מלא בלב שלם שאתה רוצה להתרכז בנושא מסוים, גם היית מתרכז בו. אפילו היית מבין אותו. אבל מה לעשות שכשאתה רוצה להתרכז במשהו, אתה בו זמנית גם כן רוצה עוד דברים, ולכן אתה אף פעם לא מצליח עד הסוף להתאפס למשהו. אבל מעניין בטח שאתה מחשב אותו לא. אתה. אז למה אני לא יכול... אתה יכול, אתה יכול, ואתה שולט בהם, אתה חושב בדיוק על מה שאתה רוצה. לא נכון. ועוד איך שנכון. אתה אפילו מצליח לגרום לעצמך לחשוב שאתה חושב על משהו שאתה לא רוצה לחשוב עליו. מה זאת אומרת הוא שולט? מה זאת אומרת הוא שולט על כל המחשבות? אם הוא רוצה את כל מה שהוא חושב בגדול? כן. אתה אפילו מצליח לגרום לעצמך לחשוב שיש מחשבות שאתה חושב אותם בלי שתרצה לחשוב אותם. אבל באמת אתה משולט בכל המחשבות שלך. אתה שמעת מה אמרתי? לי זה לא נשמע לי גמור. אתה אפילו מצליח לגרום עצמך לחשוב שזה לא הגיוני לומר שאתה מחליט מה תחשוב. אפילו כזה מחשבה אתה מצליח לחשוב. אתה קולט כאילו איך אתה שולט במסע. אז איך להרגיש באמת שאתה... אם תרצה, אז אם אתה לא רוצה, אין פתרון, אתה אלוהים, אתה יכול להטיל וטו, אתה יכול להגיד, אני לא רוצה לדעת שאני שולט במחשבות שלי וזהו. לא, הכוונה היא, איך אני יכול לכוון... זה לחשוב בכל שלב על מה שאני רוצה. פשוט תרצה לחשוב על משהו אחר, תחשוב על משהו אחר. לא, זה בדיוק לשנייה אחת ואתה חוזר לפעול על מחשבה קודמת. רבי נחמן אמר, בקל לסלק מעצמו מחשבות רעות. למה? כי אתה לא יכול לחשוב על שני דברים בו זמנית. לכן כל פעם שיש איזו מחשבה שמציק לך, אתה תחשוב על משהו אחר. מאוד פשוט. אז זה חוזר. לא, זה חוזר כי אתה מחזיר את זה. אתה לא מחזיר את זה, אתה מסיח את עצמך. אתה מחזיר את זה פלוס מתכחש לכך שאתה מחזיר את זה. לא משנה, איך אתה מחלטת את זה, אבל איך... לא, זה לא משנה איך אתה מחלטת את זה. איך באמת שולטים ב... רוצים לחשוב על משהו אחר. אבל זה בדיוק ל... יש לי שאלה. זה זמן קצר, אבל זה חוזר אחורה. עד שאתה מחליט, אתה מתחרט, מה לעשות שאתה לא החלטתי? אני לא החלטתי? כן, עובדה שאתה מנסה לחשוב על משהו, פתאום אתה מחליט לחשוב על משהו אחר. יש לי שאלה, מישהו מכריח אותך לחשוב על משהו? אולי. תחשוב בהיגיון, יש לי שאלה. אתה מסוגל לחשוב? אוקיי, תבחר מילה. כעס. כעס. תחשוב עכשיו על כעס. אתה יכול לחשוב על כעס? אתה יכול לחשוב על כעס? אוקיי, תבחר מילה. אוטו. תחשוב על אוטו, אתה יכול לחשוב על אוטו? אתה יכול לחשוב על אוטו? אתה רואה שאתה בוחר על מה לחשוב? לא. מה לא? יש לי שאלה. אני בוחר. יש לי שאלה. כשאמרתי לך, תחשוב על אוטו. האם יכולת להגיד, אוקיי, שמעתי את המילה אותו, אבל לא רוצה לחשוב על זה? אז לא לפתח על זה את המחשבה, יכולת? לא. היית חייב לחשוב על זה? בשביל לדמיין, אוטו צריך לחשוב. לא, אבל יכולת, בסדר, אבל יכולת לצורך העניין. אם נגיד, אתה יכול להגיד, אבל כשאמרת לי, תחשוב על אוטו, הייתי חייב לחשוב על אוטו תוך כדי שאמרת את זה, נכון? כשאמרת לו, תחשוב על אוטו, הוא יחל לי, טוב, אבל כשאמרת לי, הייתי חייב לחשוב על זה כדי להבין מה אתה רוצה. כן, אבל הוא יכול להפסיק עכשיו לחשוב. אבל יכולת, לא, לא, גם, אבל גם כשאמרתי לך את זה, יכולת, אני לא רוצה לחשוב מה הוא שואל אותי, לא מעניין אותי מה הוא שואל. לפעמים נגיד שאני אדבר אליו, דוגמה, הוא לא אכפת לו מה אני אדבר, הוא משיך בשלו. למה הוא בוחר שלא אכפת לו מה שאלתי. זאת אומרת, גם כשהוא הקשיב לי, זה הוא בחר לחשוב על מה אני רוצה שהוא יחשוב. אמת או באמת, אם נגיד משהו שמאוד מציק לך, גם אם מדברים איתך לא היית שומע, נכון? למה? כי אתה באמת רוצה לחשוב על משהו אחר. אמת או לא אמת? קח אחריות. פעם אחת הגיע הזמן. יש שאלה לגבי אחריות. יש לך מחשבות שמתבטאות בשירים של בן אדם, אנשים. לאיזה בן אדם? אני, אתה יודע מה, דיברתי עם בן אדם. אמר לי, זה התבטא לו תוך כדי, אתה יודע, שכיבה כזאת, התבטא לו בשרירים, ואני הייתי מודע לזה פעם, שכאילו המחשבה שלך היא בשריר שלך, השריר שלך הוא כאילו, הוא מין מחשבה כזאת. איזה שריר? פיזי? פיזי. כאילו, okay. זה לא במוח הזה, בשריר. כאילו המחשבה הזאת הייתה בשריר, היא לא מה אתה בא לומר בזה בעצם? שאני, זה חלק מהעניין הזה של...
יש לך שליטה במחשבות, או שזה דבר שזה... האמת האמיתית, שיש לך שליטה בהכל. רק שאתה פשוט מספיק מתוחכם כדי לגרום לעצמך לא לדעת את זה. האמת האמיתית שיש לך שליטה בהכל. מה זה כולל הכל? הכל. בכל מכל כל אתה שולט. בשליטה מלאה וחופשית. בלי שאף אחד מכריח אותך. אז איך זה שאתה קיים? איך זה ש... אם אני קיימת, איך אני יכולה... איך אני יכולה להגיע למצב שאני קיימת ושלא לי מחשבות אם אני שולטת בזה? כי אתה אמרת, כל עוד אני קיימת, תמיד יהיו מחשבות. האמת, גם את זה את חושבת. אם את תרצי, את יכולה גם להגיע למצב שאת גם קיימת וגם לי מחשבות. ומה הסיבה שאתה מתחכם עד כדי כך שאתה מתכחש לזה? מה הסיבה... או שזה טיפשות גדולה מדי, או שזה חוכמה גדולה מדי. או שזה טמטום, או שזה מחלה כל כך קשה, שאתה פשוט ממלל את עצמך. או שעושה אתה כל כך נפלא ומופלא, שאתה עושה פה איזה משהו מופלא, רק שאתה אפילו מרוב שהוא מופלא, אתה כבר לא מבין את המופלאות של עצמך. זה כמו לפעמים בן אדם שיוצר איזה משהו, רק הוא כבר אחרי זמן, הוא לא מבין מה עשיתי פה בכלל, אבל הוא זוכר שכשהוא עשה את זה, היה לו איזה תכנון, איזה משהו, אז הוא כבר שכח למה הוא עשה את זה מלכתחילה, וזה נראה לו כאילו מטופש. רק מה אני מתכוון, אתה כאילו בונה איזה משהו, שהוא מאוד מתוחכם, מאוד זה, ואתה משקיע בו מחשבה, ואחרי איזה זמן משנה שאתה מתרגל אליו, אתה אומר, רגע, מה בכלל רציתי מלכתחילה? כאילו, מה היה היגיון בזה? כאילו, נגיד, היית אלוהים, דוגמה, היית אלוהים, עם כל השכל שלך, הגעת למסקנה, מה הדבר הכי טוב שאני יכולה לעשות לעצמי? כי אלוהים, בוא, ניקח את עצמי, נחלק את עצמי לנסוף חלקים, וכל אחד מהחלקים נדיד שהוא מישהו אחר, ומכולם נשקיע חדש שהם פעם היו אלוהים. וזה נראה לך הרון הכי מדהים. ואז שגעת לפה, וגם את חשבת מראש, וכשאני אגיע לשם, אני אחשוב ככה, אני אחשוב ככה, זה מה אני רוצה, ועשית את זה, עכשיו את פה, את אומרת, רגע, מה הגיע, מה אני עושה בו בכלל? אבל שהיית קודם, את באמת תכננת את כל המזימה הזאת. אבל יש פה איזה בעיה עם המחשבה. יש פה בעיה? יש בעיה עם המחשבה. יש פה בעיה? כן. לא, אתה תתקן, לפני השאלה שלך. לי יש בעיה. יפה. ואם היא את המחשבה הראשונה, אם אתה אומר, אני חושב על... לא, לא יכול להיות, תזכירה. לא יכול להיות? רגע, רגע, תתקן, תתקן. לא יכול להיות. לא נראה לי. בעיניך כרגע זה לא נראה לך שזה יכול להיות. כי לחשוב... אתה שמעת מה אני מסביר לך? כן, כן. אין לי עם המנטרה שלי להמשיך. בשביל לחשוב על אוטו, אתה צריך להגיד לעצמך קודם, אני אחשוב או שאני אחשוב על אוטו. כאילו, כל מחשבה שתיקח, כאילו אתה צריך להקדים משהו. מה מקדים לזה? הרצון שלך. הרצון שלי קודם למחשבה שלי? כן. רצון למחשבה זה לא אותו דבר? שאלה, מי מחליט לך מה לחשוב? יש לי שאלה, יש מישהו שמחליט לך מה לחשוב? מה, יש מישהו שכאילו... כל הזמן יושב כזה מחליף לך דיסקים, כאילו כל הזמן מחליף כמו בערוץ, כאילו במוזיקה, כאילו שגם אני עושה לך דיסקים הכי טוב, עכשיו תחשוב על זה, עכשיו תחשוב על זה, עכשיו תחשוב שאתה חושב על זה, עכשיו תחשוב שאתה לא חושב על זה, עכשיו תחשוב שיש לך בחירה, עכשיו תחשוב שיש לך בחירה. ומי החליט לרצון? מי זה מטורף הזה שכל הזמן מתעניין בך במה אתה חושב? תגיד לי, אתה באמת חושב? ומי החליט לרצון? אני מחכה לפניכם, אתה באמת חושב שזה מעניין את אלוהים מה אתה חושב? בתרתי משמע של זה, הוא אומר שאתה באמת חושב שאלוהים כל הזמן מתעסק בלהחליף לך את המחשבות במוח? ומי החליט לרצון שלי? אתה. מי זה אני? אתה לא יודע מי אתה? לא, מה, אתה צוחק עליי עכשיו? מה זאת אומרת? מי החליט לרצון שלי מה לחשוב? לא הבנתי. אתה. מי זה אני? מה זה מי החליט לרצון מה לחשוב? הרצון רוצה, ולפי זה הוא חושב. הרצון הביא מחשבה. מי הביא לרצון את המחשבה הזאת? הרצון? הביא מחשבה? נכון. מי הביא לרצון את המחשבה? הוא בעצמו, שזה אתה. מי זה אני? אתה זה הרצון. ונראה לך שאני מבחירה חופשית מביא לרצון שלי את המחשבות האלה? כן, אמרת, יפה. המצאת את המחשבה ואתה בוחר לחשוב אותה. מה, אתה לא מוכן לקחת אחריות? לא. אולי טמטום שלי? לא. למה זה טמטום? אולי זה חוכמה מופלאה. אני אומר לך, שאתה אחרי לגור עליך, מה לא מסתדר, אה? דבר, דבר. לא,
לא מסתדר לי, כאילו. אני יכול לדעת? כן. אז כאילו, איך זה יכול להיות שאני בוחר לחשוב על משהו שעושה לי רע? כי אתה בוחר לחשוב על משהו שעושה לך רע? אוקיי. מה זאת אומרת, איך זה יכול להיות? לא, זה כביכול, אם אני חושב... מה זאת אומרת, איך זה יכול להיות? יכול להיות, הנה עובדה שזה ככה. ברור שזה יכול להיות, ברור. עובדה אפילו שזה ככה. אבל בוא נגיד שאני כרגע יש בי מחשבה שגורמת לי להרגיש רע. שאתה גורם לעצמך להרגיש רע ממנו. מה המחשבה הזאת, כן. כן. אז זה כאילו לא הגיוני לי שאני בוחר במחשבה הזאת. אתה דוחף לעצמך את המחשבה, בוא נגיד שזה גם לא הגיוני. שזה לא הגיוני שאני בוחר. אם הייתי בוחר, לא הייתי בוחר מחשבה רעה. אבל גם זה עצמו מחשבה. נכון. ואני, ברור שאתה תמיד בוחר את מה שאתה רוצה, את מה שאתה חושב שאתה רוצה, למה אתה רוצה. אתה בוחר הכל, בכל מקרה. נכון. אז זאת אומרת שגם נגזרת מזה, אני יכול גם להחליט על מה לחשוב. אתה לא צריך, אתה לא יכול להחליט על מה לחשוב. כי אתה גם ככה לא... לא, אתה מחליט על מה לחשוב, זה לא אני יכול להחליט על מה לחשוב. אתה בכל מקרה מחליט על מה לחשוב. איזה צורה אני חושב. אז החלטת את זה, זה שאני מרגיש שאני לא מלך על המחשבות שלי, זה שאני מרגיש עכשיו לא מלך על הרצונות שלי. במקום לחשוב עכשיו שאני לא מלך על המחשבות שלי. אתה מלך על המחשבות שלך, למה? אז אני לא מלך על הרצונות שלי. אתה מלך על המחשבות שלך, לא הבנתי מה יפספס לך פה. אז אני לא מלך על הרצונות שלי, אתה לא מקשיב. למה לא? ככה. למה תלך? עוד פעם. כי הרצון שלי, ההגיוני, הוא צריך להיות רק רצון שמתאים למציאות. מה? אני אמור לרצות רק דברים שמתאים למציאות. מי החליט את זה? אני. לא הבנתי, מה התחלה? בשביל להיות מאושר, אתה צריך להתאים את עצמך למציאות, נכון? לא. רגע. לא נכון. בשביל לא להיות בקונפליקט עם המציאות, אתה צריך לרצות מה שיש. נניח, ומי החליט שאתה צריך להיות מאושר? אז אם הרצון הוא שלי... מי החליט שאתה צריך להיות מאושר? אז אם הרצון הוא שלי, אני רוצה תמיד לרצות מה שיש, לא לזוז מהחדר אפילו, מעכשיו זהו. אבל תרצה את מה שיש. אז למה אני לא יכול? כי אתה לא רוצה להיות מאושר. למה? לא בא לך. די, לא, אני מסתכל. אתה רוצה להיות מאושר? כן. אז תרצה את מה שיש. ולא מצליח. למה אתה לא מצליח? לא יודע. אולי... נו, אתה מסתלבט עליי. לא, כי אני לפעמים מרגיש שאני לא מלך הרצון שלי, מה לעשות? כי אתה אולי אתה לא רוצה פשוט להיות מושר מספיק, יכול להיות? כאילו, לא, עד כאן. כאילו זהו, זה שובב לי את ה... אתה רוצה להיות מושר? כל הזמן. בשביל מה? בשביל מה? לא זה בשביל מה. אם לא תרצה להיות מושר, יכול לקרות לך דבר רע? מה זה שאלות כאן? שאלות פשוטות. אם לא תרצה להיות מושר, אם לא תרצה להיות מושר, יכול לקרות לך דבר רע? לא. אם תרצה להיות מושר, יכול לקרות לך דבר רע? כן, מסקנה. למה אתה רוצה להיות מושר? זה מטופש. אבל אתה יודע אם מתעקש, לא, אני רוצה להיות מושר. אה? לא הבנתי. אתה רוצה להיות מושר? אוקיי, אם לא תרצה להיות מאושר, זה יכול לגרום לך להרגיש רע? מה זה שאלה הפסיכית הזאת? אוקיי, אין לי אלה חשוב שאלות פסיכיות. לא, מה זה אומר בכלל? אם לא תרצה... והשאלות שלך הן יותר נורמליות. מישהו שולט ברצון שלי. מה זה הדברים האלה? אבל מה זה השאלה? אני לא מבין את השאלה. מה זה... שואלת בדרך שאלה... אתה חייב לרצות להיות מאושר? כן. אני מחייב אותך. הרצון שלי. מי מחליט לך? מה זאת אומרת הרצון שלי? אתה מתכחש לעצמך? כן. טוב, איך עברנו לסיפור הרצון? מה השאלה שלך? בואי נשאר, מה השאלה שלך? מה אתה רוצה לדעת? למה אני לא יכול... למה אני לא מצליח למצוא את מה שיש? למה אני לא מצליח או למה אני חושב שאני לא מצליח? למה אני חושב שאני לא מצליח? מה ההבדל? אולי אתה מצליח לא לרצות את מה שיש. אולי אתה מצליח להביא את עצמך למצב שלא תרצה את מה שיש. אולי בתוכך יש משהו מזוכיסטי? שרוצה לא לרצות את מה שיש. למה? אני לא מצליח. עזוב. אתה מצליח. או, הנה, ראיתם? הוא מחליט שאולי זה מצליח. אולי אתה מצליח. מהיבט מסוים אתה לא מצליח. אם אני מצליח, אני לא יוצא יותר מהחדר עוד. אם אני הייתי מצליח, אני לא יוצא מהחדר עוד. לא, אולי אתה מצליח לגרום עצמך לסבול. אולי אתה מצליח לגרום עצמך לסבול. שאלה, מה אתה רוצה באמת, באמת? למה? מה אתה רוצה באמת, באמת, אתה יודע? אתה יודע מה אתה באמת רוצה? מה? כן? מה אתה באמת רוצה? לרצות את המציאות. ולמה אתה רוצה את זה? כי
אז לא אין שום קונפליקט. ולמה אתה רוצה שלא יהיה שום קונפליקט? בשביל לשתור. למה אתה רוצה לשתור? זה אני לא יודע. יפה, אז אתה לא יודע מה אתה באמת, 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 באמת רוצה, נכון? אז האם יכול להיות שבאמת, באמת, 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 אתה בכלל רוצה להרגיש רע? יש בסיפור, בסרט, שאתה מישהי, שהייתה בת מלך שלך לאיבוד, ואמרו לה, אולי את בת המלך. ואז היא אמרה, אבל אני לא בת המלך. אז אמרו לה, רגע, ועכשיו, במקרה זאת אתה היא, והיא הייתה יתומה. אז אמרו לה, ואת יודעת מי ההורים שלך? לא, את יודעת מאיפה באת לו? אז אמרו לה, אז איך את יודעת שאת לא בת המלך? אמרו לה, כאילו, בואי תעמידי פנים של בת המלך. אמרו לה, אבל לא בת המלך. אמרו לה, אבל את לא יודעת מאיפה באת, אז אולי את כן זאת. אם אתה לא באמת יודע מה אתה רוצה, אז אולי לך מה שאתה רוצה זה להרגיש רע. אבל אם הייתי רוצה להרגיש רע, אז הייתי חווה את זה גם אחרת. לא, אבל אתה רוצה כל כך להרגיש רע, ואתה מספיק מוכשר, כדי לגרום לעצמך, כאילו, אתה רוצה להרגיש רע, ואז אתה גורם לעצמך לחשוב שאתה רוצה להרגיש טוב, כדי להרגיש רע, ואז כאילו בתוכך יש... אתה לא פותר לי את הבעיה. יש בתוכך כמה קולות. אתה לא פותר לי את הבעיה. אתה כאילו בתוכך יש כמה קולות. יש את הקול הפנימי של וואלה, הצלחתי לדפוק את עצמי, יש את הקול החיצוני שאומר, אוי, דפקתי את עצמי. אבל זה לא משנה מה הייתי רוצה. תגיד לי בבחירות. אם הייתי עקבי, לא הייתי בעיה. תגיד לי בבחירות. בבחירות עכשיו, יש בחירות בכנסת עוד מעט. מה אתה עם הבעיות שלך? הבעיות של המדינה יותר חשובות. תפסיק, לא כאן אני צריך להתמקד בך. תתרכז, תקשיב. יש עכשיו בחירות בכנסת, נכון? יש אנשים שלא הולכים להצביע, גם נכון? עכשיו, האם זה נכון שיום אחד אחרי ש... ירכיבו ממשלה, נכון שהם התחילו להתלונן למרות שהם לא הצביעו? נכון שלאורך כל הארבע שנים הבאות אחרי הבחירות הם עדיין התלוננו למה המדינה ככה ולאחרת למרות שהם לא הצביעו, נכון? איך אתה מסביר את זה? נכון שיש אנשים שהצביעו למישהו מסוים ספציפי שהוא כבר דפק אותם בעבר, הם הצביעו לו עוד פעם והוא ידפוק אותם עוד פעם, הם התלוננו עוד פעם, נכון? איך אתה מסביר את זה? אתה עשוי מאותו חומר. תודה. עובדתית, נכון שיש אנשים שהצביעו למישהו, הוא דפק אותם, והם הצביעו לו עוד פעם, והם אחר כך התלוננו על זה. אמת או לא אמת? אמת או לא אמת? לא. מה לא? אמת או לא אמת? כן. איזה זן הם אנשים? איזה זן שייכים האנשים האלה? היצורים האלה? לזן בני האדם, נכון? זאת אומרת שבני האדם זאת מפלצת, שעושה לעצמה רע, ומקטרת על זה. כאילו זה הטבע האנושי, שהוא כאילו מרביץ לעצמו ואומר הרביץ שלי. אוקיי, אז איך לצאת מזה? אה? איך אני יוצא מזה? תראה, זאת כבר בעיה קשה ביותר. לא, ברצינות, כאילו. אם הייתי עקבי עם ה... רגע, אז אולי תכיר בכך שפשוט אתה גורם לעצמך את הסבל, ואז לא תתלונן כל כך הרבה שאתה סובל. זה לא עוזר לי. גם, אז אם אני עושה לעצמי את הסבל, אז אני רוצה... כמו מלך של הרצון, להחליף את זה. אבל מה לעשות שבתוכך, תראה, אתה יודע מה הרצון הפנימי ביותר שלך? אל, לא, אבל כאילו, אחרי שאני שואל לך חמש פעמים למה, אתה יודע מה בפנים עמוק עמוק אתה רוצה? קיים. ולמה אתה רוצה להיות קיים? אם לא תהיה קיים, יוכל לגרם לך נזק כלשהו? אם לא תהיה קיים, תפסיד משהו? אם אתה לא קיים, אפשר לקחת לך משהו? אפשר להיים על מישהו שלא קיים? תבוא לאוויר, אם לא תזוז, אני מחסל אותך. הוא לא קיים, אתה יכול לחסל אותו כמה שאתה רוצה, נכון? אמת? זה הרצון שאני מרגיש הכי עמוד, בוא נגיד ככה. שאתה רוצה להיות קיים? כן. אתה כבר קיים. למה אתה צריך לרצות להיות קיים אם אתה כבר קיים? להמשיך להיות קיים. אתה רוצה להמשיך? בשביל מה אתה רוצה להמשיך? טוב, בכל מקרה, אתה לא באמת יודע מה אתה רוצה בתוכך, נכון? אז האם יכול להיות קונספירציה, שאתה עשית קונספירציה כזאת, שאתה רוצה להרגיש רע, ואתה רק עשית מניפולציה לגרום עצמך לחשוב שאתה רוצה להרגיש טוב. מה זה מקדם אותי, תסביר לי? כדי להרגיש רע. איך אתה מקדם אותי? לאן זה מקדם אותי בכלל? זה שאתה משכנע אותי שאני מטומטם ומשכנע את עצמי שאני רוצה להרגיש טוב. אולי אם תכיר בכך, אולי יכנס לשכל, ואז לא תהיה שום בעיה. אם תהיה מסוגל לקום בבוקר ולהגיד, אני מאמלל את עצמי. וכל פעם שיש לך רע, אתה מבין, אני עושה לעצמי את הרע, זה יוציא אותך מהלופ. הרי אתה, בגלל שאתה רוצה לעשות לעצמך רע, אתה בעצם מנסה לגרום לעצמך לא להיזכר שאתה רצית לעשות לעצמך את הרע. אבל אולי אם תיזכר שאתה רוצה לעשות לעצמך רע, אולי זה כבר לא יהיה לך רע. מה? מה, זה לא הגיוני מה שאמרתי? תסביר לו בבקשה. אלא מסובך, נו? בקיצור, אם תבין שאתה רוצה להרגיש רע, אם תבין את זה,
אז אין לך בעיה בעצם. נכון? זה הפתרון של המשוואה. אם תכיר בכך שאתה בן אדם הגרוע עלי אדמות, שלא מצא את מי להתעלם, בכל הלאה חיפש את מי להתעלם, מצא את עצמו. בלי סיבה, מצא את עצמו, התחיל להרביץ לעצמו. אם תכיר בכך, אז אולי, אז אולי, אולי זה תהיה התרופה עצמה, להכיר במחלה. זה התרופה. אבל אתה לא מוכן, מה פתאום, מה, אני כל כך גרוע שאני מבלל את עצמי איך שאני קם בבוקר, אני כבר עכשיו מכניס את עצמי עכשיו, אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להרגיש טוב. לא, כי זה סתירה לזה שאני שולט בעצמי, אתה לא מבין את זה? למה זה סתירה? אתה שולט בעצמך ואתה מבלל את עצמך, כי זה סתירה נופשי. זה סתירה לזה שאני מלך הרצון שלי. עכשיו בוא נשאל אותו, מה אתה חושב? אה? שאתה סתם מתעלל. הוא מתעלל בעצמו, הרצון שלו מתעלל בו, לא אני. רגע, רגע, למה מתעלל בו? למה מתעלל בו? מה אתה חושב? מה אתה חושב? מה הפתרון בעיניך? הרי הוא לא יצא פה עם שום איזושהי תורה. מה הפתרון בעיניך? אולי אם הוא יצא עם תובנה שאין לו תובנה, זה גם כן. אבל אין לו בעיה. מה המחשבות? לשאלה שלו. מה השאלה? יש סוג בחירה במחשבות. ברצונות. למה הוא רוצה דברים שעושים לו רע? או למה הוא לא מצליח לרצות את המציאות? אתה רוצה דברים ש... אני רוצה לרצות מציאות. איך עושים? אני איתה על זה כל כך הרבה פעמים. ומה התשובה? שלוקחים כל דבר ונכנסים לעומק. כן, ואיך עושים להיכנס לעומק? הוא לא מצליח להתרכז, מה עושים? אתה לא מצליח להתרכז? כן, מזה התחילה השיחה, שהוא מתחיל לחשוב על משהו, הוא מנסה להתרכז עם מחויב ואפשרי, אז פתאום שהוא מתחיל לשאול עם מחויב ואפשרי, פתאום קופץ לו משהו אחר למוח. אתה יושב. מתבודד. הוא לא מצליח, הוא מתבודד, אבל המחשבות ממשיכות להופיע. הם מבקרים אותו. הוא לא רוצה לרצות המציאות. אני מדבר איתו. אז אם זה מחויב שהוא לא מצליח, אז הוא צריך לאזן מה לעשות, הוא צריך לסבול. הוא לא מצליח לסבול, הוא לא מצליח לסבול. גם בזה יש לו למזל הרע. למזל הרע, הוא גם לא מצליח להיכנע. רגע, זה מחויב או אפשרי שהוא לא מצליח להתרכז? זה מחויב או אפשרי. תראה למה הוא שאל? מה? הוא שאל אותך שאלה עכשיו. הוא שאל אותך שאלה. אנחנו מדברים עליך. לי אין בעיה, אני לא באתי בתלונות, אוקיי? טוב, מה אתה רוצה עכשיו? מה הסיפור? הוא לא ענה על השאלה. אמרתי לך, אתה צריך להכיר בכך שאתה השטן, בכבודו ובעצמו, בראת את כל העולם הזה בתור תרמית, בשביל לעשות סוג של מניפולציה על עצמך, וזהו. ואם אתה חושב שהאמת רחוקה הרבה מזה, אתה טועה. זה נשמע בשטויות. זאת לא האמת לאמיתה. אבל כדי להגיע לאמת, אתה צריך להיות מוכן לחשוב גם על זה. היא נשמע לשטויות, אבל יש להסבר יותר טוב? חוץ מלהגיד לא יודעת, אני אסבר אותו. זה נשמע, סתם. ומה את חושבת? אוקיי, ומה את חושבת? נראה לי ש... רגע, סליחה. אם הייתי מביא לך ספר שאומר להיות אלוהים, דוגמה. ספר שאם את קוראת אותו, את מגלה... כזה לדוגמה. ואם את קוראת אותו, את מגלה שאת אלוהים. נגיד, היית מעוניינת לקרוא ספר כזה? אם היית חושבת שאם תקריא אותו תהיה אלוהים, היית מונעת לקרוא ספר כזה, לגלות את האמת על זה שגלים, היית מונעת לקרוא? כן. יפה, הביא מה הספר שקוראים לו להיות השטן. שאם את קוראת אותו, את מגלית את האמת על עצמך שאת פשוט השטן. היית מונעת לקרוא ספר כזה, היית אומרת, לא, לא, זאת אמת שגם אם היא נכונה, מעדיפה לא לדעת. אז אני אגיד לך משהו, שלהיות אלוהים, פירושו להיות מסוגל להגיד את האמת שאתה שטן. זה נקרא להיות אלוהים. שאתה אומר, אני זכותי להיות שטן כלפי עצמי. זה נקרא להיות אלוהים. הבנת? כי אלוהים שלא מסוגל להיות שטן, הופך להיות אלוהים נכה. הוא לא יברא את העולם, והוא לא יעשה כלום. הוא כל הזמן יפחד מה יחשבו עליו, ולא רוצה לחלק את עצמו לאינסוף חלקים, ולא רוצה להתלכלך, ולא רוצה שיהיה נפרדות, ולא רוצה שיהיה ספקות. אלוהים אמיתי זה מישהו שאומר, אני, אין לי שום חיסרון, ובכל זאת אני אעמל את עצמי, ואני אעשה חיסרון, כי ככה בא לי. זה נשמע לי אבסורד, זה נשמע לי לא הגיוני. אבל אולי האבסורד הזה הוא הכי הגיוני בעולם. אולי הוא האמת. זה ככה, זה נשמע לי לא הגיוני שאני מביאה לעצמי את כל הדברים האלה. אז מי מביא עלייך, ולהאשים מישהו אחר, זה יותר הגיוני. זה לא קשור להאשים מישהו אחר. אבל השאלה מה האמת, למה לא הגיוני שאת אחראית לעצמך? למה זה לא הגיוני בעינייך? למה? רגע, זה רק לא הגיוני או שגם לא בא לך לחשוב ככה? זה רק לא הגיוני נטו או שגם, את אומרת, גם אם זה היה הגיוני אני מעדיפה לא לחשוב ככה כי זה מבעי זאתי. מה התשובה? שאתה גם לא רוצה לחשוב ככה על עצמך? לא,
תראה, לפעמים, כמו שיש בסרט הדיקטטור, כל אחד בתפקיד שלו, אתה תפקידך להיות זה, אתה תפקידך להיות דיקטטור. לפעמים, אם אתה שטן, יותר טוב שתכיר בכך, כי אם אתה פשוט יסבול מעצמך. למה נניח? אולי התובנה הכי גדולה שאת יכולה לקבל את זה? אולי נשמע להגיד לי שאני עוצרת לעצמי את הכל ואני עושה על עצמי מניפולציות, שאני מדיפיסטית וכל השטויות האלה. נשמע לי לא הגיוני. ואם היא תאמר עכשיו פחמנית, חסולה, שעושה לך תוזעת אותו? כי אם זה היה ככה, אז הייתי יכולה לעצור את ה... אולי את יכולה ואת לא רוצה? אני לא חושבת שאני לא רוצה. למה לא? אולי האמת היא שאת יכולה ואת לא רוצה. תראי, זה שאת חושבת... כי כולם אותו, כי כולם סובלים. לא, אני אומרת שכולם סובלים מחלת המחשבות. וזה כולם. כל האנושות סובלים מחלת המחשבות. אולי כולנו רובוטים ורק את היחידה פה שחושבת. אולי כולנו רובוטים ורק את היחידה פה שחושבת. אולי כולנו רובוטים, את היחידה שחושבת. אז דברי על עצמך. את חושבת מחשבות? דברי על עצמך, לא על אחרים. ואולי כולם רוצים לסבול? יכול להיות? אולי מאחורי העולם הזה יש מפלצת מאוד גדולה, שהיא האני האמיתי שלנו, שגורמת לנו לרצות לסבול. ספגטי. מפלצת הספגטי, מה את אומרת? את בטוחה שזה לא נכון? לא בטוחה בכלום. תראה, את לא בטוחה שזה לא נכון, ואת לא יודעת מה כן נכון. אז אולי זה הנכון. לא יודע, בינתיים תיאוריות, אני שומעת דברים, שומעת סיפורים. זהו. יש לי שאלה, אם הייתי אומר לך, יש לי שאלה, איזה הסבר נראה יותר הגיוני? זה בטח ההסבר שלך לא נשמע לי הגיוני. זה בטח שלך, אוקיי. לא, הוא לא נשמע לי הגיוני. וההסבר שלך יותר הגיוני? לי אין הסבר. טוב, טוב, יש לי הסבר חלופי, תקשיב רגע. אתה מרוכז איתנו? יש הסבר חלופי, הסבר אומר ככה, אתה הבן אדם הכי חכם בעולם, והכי רחמן בעולם, ברחמנות, בטוב לב. אתה כל כך רחמן על עצמך, ואתה מרחם על כל העולם כולו, ואתה מרחם על כולם, באהבה כל כך גדולה, שהיא מעל השכל, שאף אחד לא יכול להבין אותה, וכל הדברים הרעים שקורים לך זה בכלל דברים טובים. כל המחשבות הרעות שקורות לך זה בכלל מחשבות טובות, וזה שזה רע לך, זה בכלל טוב, שזה כל כך טוב שאתה עד כדי כך שאתה לא מבין כמה זה טוב. זה הסבר יותר הגיוני. זה הסבר ההפוך שלו, תראה. שאלה פשוטה. לא, רגע, תעצור, זה הסבר ההפוך. הסבר אחד אומר, תקשיב, אתה בן אדם הכי חכם, הכי מופלא, ואתה בראת הבריאה מופלאה, ואתה עוצר את המחשבות שלך, ואתה עושה את הדברים הכי יפים בעולם, וזה עושה רק טוב, אתה לא מבין, זה כל כך טוב שאתה אפילו לא מבין עד כמה, וזה נראה לך קירה מרוב שזה טוב. האפשרות השנייה זה להגיד את ההפך, מה נראה לך יותר אמיתי? או שאלה פשוטה? לא, אני רוצה... או השאלה שלך פשוטה. שאלה פשוטה. שלך? כן. איפה יש שאלה? איפה יש שאלה? דבר. השאלה שלך פשוטה. כן. לא, תכיר בכך שזו שאלה שלך. אני רוצה אותו. לא מצליח לעשות אותו. לא רוצה את הרצון הזה יותר. אל תרצה אותו. אבל זה לא עובד. כי אולי אתה רוצה לרצות אותו ואתה רוצה לחשוב שאתה לא רוצה לרצות אותו. אבל למה זה מסובך להחליף רצון של עצמי? אני לא מבין את זה. כי אתה לא רוצה באמת להחליף אותו. אני לא רוצה להחליף. אז מי? אני רוצה להזיק לעצמי. כן. כן? כן. אז אם אותו אלוהים, כן? לא אלוהים, דברי על עצמך. אוקיי, אז אם אני אלוהים, בסדר? שהחליט שהוא רוצה לרסק את עצמו ל-7 מיליארד או אין סוף סטנים. אוקיי. לא, לא דווקא סטנים, יש כאלה שטוב. אני דווקא הולכת עם השטן. ואותו חלק, השטן, שאני, אני השטן. יש פה פרק בספר, אגב, להיות אלוהים, שנקרא להיות אלוהים ולגלות שאתה השטן. אוקיי, בסדר, אני מגלה שאני השטן. אוקיי, אני אפילו יותר מזה, אני גם מגלה... שאת בראת אותה אפילו. בדיוק, אני מגלה שאני האלוהים שברא את השטן. איך אותו שטן... כדי ללחם בעצמו. של אותו אלוהים, לפני שהוא התרסק להיות שטן. עוד פעם? כדי להחזיר, איך הוא חוזר הפוך? אז מה שאנחנו עושים פה, השטן, כמה שהוא היה רשע ומרושע, הוא לא היה, למזלך הטוב, הוא לא היה רק רשע, והוא הכניס גם אותי לתוך המערכת, זה סוג של וירוס. למה?
כי אני כאילו מכניס לך את המחשבה הכי לא הגיונית, אני כאילו מכניס לך אותה להיגיון, ואז זה כאילו בהפוך על הפוך. זאת אומרת, אם תסכימי להכיר בכך שאת עושה לעצמך את הרע, שזה הכי לא הגיוני, ואם זה יראה לך הגיוני, אז בעצם לא יהיה לך רע. מה זה עושה? אני תוצאה של איזשהו מעשה שאני עשיתי, ואני לא בהכרח חיה אותו בהכרה, אוקיי? או בהכרה נמוכה. בהכרה נמוכה, בדיוק. ואני רוצה להתעורר מתוך אותה הכרה, כן? זאת אומרת... את לא צריכה להתעורר, את יותר מדי ערנית, את צריכה להירדם. סתם, אני אומר, מי אמר שאת צריכה להתעורר? אולי את צריכה ללכת לישון. אולי תפסיקי לחשוב כל הזמן, אולי זה יותר טוב. תראי, עצם זה שיש את האומץ לבן אדם לשאול את עצמו את השאלה הזאת, זה כבר חלק מהפתרון. אוקיי, תראה, אני לדוגמה... את שבאת אמר, כן. עצם זה שיש לאדם אומץ לשאול את השאלה הזאת... עצם זה שבן אדם מסוגל להסתכל במראה ולהגיד, רגע, מי אמר שאני תלית שכולה תכלת שהמציאות דופקת אותי? אולי אני דופק את עצמי מערב בוקר וצהריים? למרות שזה עושה לך מאוד רע המחשבה הזאת, כן? אבל אם אתה מסוגל לחשוב אותה, אז אתה אומר, וואלה, באמת אני אחראי לסבל של עצמי? אם אתה מבין את זה, מפנים את זה, אוקיי, אז אתה סובל מהמחשבה עצמה, ואז אתה נרגע בסוף, כי אתה אומר, טוב, אם אני מחליט לעצמי את הסבל, אז אני כבר לא סובל מזה. אני משפט האחרון, מה? אם אני פה כל כך משפט האחרון, אני אומר, אני לא משפט האחרון. אם בן אדם מפנים את הרעיון שהוא אחראי לסבל של עצמו, הסבל של עצמו כבר לא בדיוק סבל. הוא הופך להיות הרבה יותר גרוע, הופך להיות קטסטרופה. הוא הופך להיות מחשבה יותר גבוהה מאותו כביכול ביצה של סבל. נכון? אתה כביכול לא מזדהה כבר עם הסבל. בסופו של דבר, הנושא פשוט. יש דבר שנקרא מחויב ואפשרי. בן אדם אומר, מחויב לי שאני רוצה להרגיש טוב. לא יכול להיות בעולם שאני ארצה להרגיש רע. מחויב לי שאני רוצה להיות מאושר. לא יכול להיות שאני אמלל את עצמי. ואני אומר, לא נכון. על פי מה שאתה פועל ביום יום, אפשר להוכיח שאתה רוצה להרגיש טוב, אבל גם אפשר להוכיח שאתה רוצה להרגיש רע. את כמות ההוכחה, אתה יכול להוכיח שאתה רוצה להרגיש טוב? אתה יכול להוכיח שאתה... אבל אם הייתי רוצה... תקשיב, אתה צודק בהכל. אתה צודק בהכל, אבל תן לי להעביר רעיון כלשהו. רגע, אבל אם אני רוצה להרגיש רע... לא, רגע, אני רוצה להרגיש רע. והצלחתי, זה להרגיש טוב גם. תקשיב, נניח שהיינו הופכים אותך לרובוט, והיינו שואלים, האם על פי התנהגותו הוא רוצה להרגיש טוב או רע? לא על פי הסיסמאות שהוא זורק לפני הבחירות, אני רוצה להרגיש טוב, רוצה להרגיש טוב. לא, לא, לפי התנהגות שלך זה נראה שאתה רוצה להרגיש טוב, נראה שאתה רוצה להרגיש רע. מה האמת? שזה נראה שגם אתה רוצה להרגיש טוב, אבל אתה רוצה להרגיש רע. תגיד שיש לך רצונות, אתה הולך למלא אותם? כן, למה? אתה רוצה להרגיש טוב, נכון? האם אתה נלחם למלא אותם עד הסוף? לא. האם זה נכון שתמיד כמעט שאתה עומד להשיג משהו, אתה תמיד כזה הולך צד אחד אחורה, אתה תמיד איכשהו מפקשש? כאילו לא שמת לב וברחת הצידה, למה? כי אתה גם רוצה להרגיש רע. ההתנהגות שלך מעידה על זה שאתה גם רוצה להרגיש טוב. אבל למה אני... ולכן אתה גם מרגיש טוב וגם מרגיש רע. אבל למה אני לא מודע לזה? ולמה אני לא מודע לזה? כי מהצד שאתה רוצה להרגיש טוב אתה מודע לזה, מהצד שאתה רוצה להרגיש רע אתה לא מודע לזה. למה? כי אתה רוצה גם להרגיש רע. אבל למה אני לא משתלט על זה? אם הייתי בוודאות יודע שאני רוצה להרגיש רע, והייתי באמת מרגיש רע, אז הייתי כאילו שלם עם עצמי. יש בתוכך, אתה חולה במחלת המחלוקת, יש בתוכך שתי כוחות מנוגדים, אחד רוצה להרגיש טוב, אחד רוצה להרגיש רע, מה יעשו ביניהם? אז זה הבעיה, הבעיה שמלכתחילה בתוכך יש שני כוחות מנוגדים, אם היית רוצה להרגיש רק רע, לא היה בעיה, רוצה להרגיש רע טוב, אתה בעיה שאתה רוצה שני דברים בו זמנית. בוא נסכם. לפעמים הפתרון הוא לא הגיוני. ולפעמים אחרי שאתה מבין אותו, הופך להיות הכי הגיוני בעולם. אני אומר שהבסיס התנהגותך, כאילו אם נגיד עכשיו היו, נגיד היינו מוחקים את כל האנשים מהעולם, הוא לוקחים אותך לבית משפט כזה של הקוסמוס, ומוקחים, אוקיי, האם הוא רצה להרגיש טוב, ועל פי התנהגות נראה שאתה רוצה להרגיש גם טוב וגם רע. ולכן אתה גם מרגיש טוב וגם מרגיש רע, לפעמים טוב, לפעמים רע. אם אחת תרצה להרגיש רק טוב, תרגיש רק טוב, תרצה להרגיש רק, תרגיש רק רע. תראה, בסופו של דבר, כשאתה מרגיש רע, זה משרת את הרצון להרגיש טוב, נכון? אמת? כשאתה מרגיש רע, זה משרת את הרצון להרגיש טוב, נכון? יפה, אבל גם כשאתה מרגיש טוב, זה משרת את הרצון להרגיש רע, זה נכון. זאת אומרת, שניהם נהנים מזה שהם לא מרגישים.